הנשק מבהיק באור שמש וצליל חצוצרות לב מאיר ברחוב האבק מתרומם את דוד הוסרים נכנס אל העיר על אחת סוסרת תראה שחור מדין עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מרנה על אחת סוסרת תראה שחור מדין עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מרנה על מה בחלון אז ניצבת עיניה בורחות שובות לב הביטה על אס כל הצוות יש בנות עוד מעט נשתובב על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה הגדוד לבסיס ויגע הכל כבר נמים שנת חלום ואין מפקד שיודע מה קורה שם ליד החלום על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה עם בוקר שוב נשק בשמש וצליל חצוצרה לב מאיר ברחוב האבק מתרומם את דוד הוסרים יוצא את העיר על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה על מה בחלון אז ניצבת עיניה בורקות שובות לב חיפשו העיניים בצוות את ההוא שאיתה השתובב על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה מאז בימי סתיו לעת עבר ונר את הבית מאיר עיניה החולמות היא נזכרת איך העירה תרועה לב צעיר על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה על אחת סוצרת תראה שחור מדהים עלינה נקראים אנו לקרב את הקוס מלנה